אולי תסביר לכולם, אני לא יודעת למה כולם פה עושים, אבל אם בא אליי בן אדם עם חרדות, ואני רוצה לעזור לו, ויש לי הרבה הבנות ותובנות וידע להעביר לו, אוקיי? שורה תחתונה איך אני עוזרת לו באמת. נשאל, התשובה היא, יש כמה תשובות. יש כמה, כאילו, התשובה היא אותו תשובה בסוף, אבל ניתן את זה מכמה כיוונים. אם את רוצה את התשובה האמיתית, זה לא משנה. כאילו, את לא היית אמורה לחוות את השאלה בכלל. אין לי בעיה שנשאל ברמה הפרקטית. ברמה הפרקטית. לא, אבל שתביני שאם היית חווה את הלא משנה, הגדול, ממילא גם היית יודעת מה לעשות ברמה הפרקטית. כי אם היית מצליחה לחוות שזה לא משנה, יש או אין פתרון, תאמיני לי שהיית, מה זה בחרדה? שמישהו בא אלייך עם חרדה, למה יש לו חרדה? כי הוא חושב שיש משהו שמשנה. מהות העניין של החרדה זה המשנה. ומה הוא חרד? שמשנה לו משהו. אם את היית חווה ששום דבר לא משנה, היית מלבישה עליו, אתה לא משנה זה, ועל העולם לא חרדה. ועכשיו אני אצמצם את זה, נלך את זה יותר, יותר פשוט. כשמישהו בא אליך עם חרדה, פשוט תלבישי את החרדה שלו על עצמך, ואם תצליחי להשתחרר מזה את... אני השתחררתי מחרדות. לא, לא, מהחרדה שלו. תדמני שאת הוא. יש שאלה פשוטה, הוא בא אליך עם חרדה ש... שמה, תני דוגמה, חרדה שמה הוא חרד? הוא חרד שיש לו איזה מחלה, אמרו לו שאין לו שום מחלה, בדקו אותו מכל הכיוונים רופאים, הוא סגור על זה, יש לו איזה מחלה, והוא היסטרי מזה, כי לא יודעים מה זה. ומה החרדה, אבל? אז הוא חרד מלמות, לדעתי. לא, שנייה, לא, קודם כל שנייה. הוא אמר לי, גם אם הייתי יודע, נגיד שזה סרטן, לא משנה, אז אני יודעת, ואין איזה פתרון, הייתי רגוע יותר מאשר שאני לא יודע אפילו מה זה. ככה הייתי יודע שיש לי איזה מחלה, אין איזה פתרון. ולמה הוא חרד מזה יותר? כי הוא טיפש. כי אם אומרים לו, יש לך מחלה סופנית, אבל זה מחלת סרטן, הוא היה רגוע. ברגע שהוא לא אומר לו, זה מחלה, אז הוא לחוץ. אבל בכל מקרה, שניים יכולים להרוג אותך. אבל הוא לחוץ מזה שהוא לא יודע. כי הוא חושב שזה משנה אם הוא ימות מעץ, ימות מסרטן. בסוף אתה תמות, מה זה משנה לך? הוא בדמיון, בכלל בחרדה, בכלל אין לו כלום. זה המתחים שלו גורמים לו להרגיש לא טוב, כי ברמה... בואי נשאל שאלה, מה הוא בחרדה? הוא, בואי נפשט, בואי נתקדם קדימה. הוא בחרדה מחוסר ידיעה. הוא חווה חוסר ידיעה, חוסר ודאות. הוא בחרדה מחוסר ודאות. מה שאת צריכה לעשות זה למצוא בחיים שלך דבר אחד של חוסר ודאות שאת לא מסוגלת להכיל אותו רגשית. את צריכה למצוא בחיים שלך דבר אחד של חוסר ודאות שאת לא מצליחה להכיל אותו רגשית. ואם תצליחי להתמודד עם החוסר ודאות שלך, ולהכיל בתוכך את כל חוסר הוודאות שיש בעולם על עצמך, אז תוכלי לתת לו את אותו שכל שהוא יכיל את החוסר הוודאות שלו. מספיק שאני יחווה עד הסוף חוסר הוודאות שקיים אצלי, בנושא אחד. עד הסוף, וזה כבר יגרום לי לחוות את כל חוסר הוודאות שבעולם. זה לא שאני צריכה לקחת את כל הנושאים בעולם. נכון, נכון. כל מה שאמרתי זה שמישהו שבא עם חרדה לקבל עצה, קודם כל לנסות להבין למה אתה חרד. כי הרבה פעמים זה טיק טק מתברר שאין בכלל למה להיות חרד. אבל צריך לנסות למקד, ממה בדיוק אתה חרד? יש אמת הרבה דרכים לפתרונות של חרדה. לדוגמה, לשאול אותו למה אתה חרד מזה. אם נעשה מספיק פעמים למה, הרצון שלו בפורמלי אמור להיעלם לגמרי. אם הוא לא יברח באמצע. אם תשאל למה, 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 תגיד וואלה, זה לא משנה, אז מה אכפת לי? עכשיו אמור לבוא אליי הבן אדם הזה שהוא חרד מזה שלא יודעים מה יש לו, והוא בטוח שיש לו משהו. מה אני עושה? אוקיי, קודם כל, מה יכול להיות שיש לך? בוא נחשוב, הכי גרוע, מה יכול להיות? מערכת העצבים שלא עוצרת. כן, ואז למה, נניח שעכשיו, אני עכשיו הדוקטור, או בוא נסתכל, יש לך, עשיתי לך טלפתיה, יש לך עכשיו, באמת, מה שחשבת, הדבר הגרוע מכל שיש לך, אני אומר לך שיש לך, מה הבעיה? איפה החרדה עכשיו? נניח שזה נכון, אז מה החרדה? הוא חרד שאולי יש לו איזה מחלה במערכת העצבים, אני אומר לו נכון, יש לך מחלה במערכת העצבים, עכשיו אתה חרד? מה החרדה? אז יש לך מחלה, איפה החרדה? אני גם אמרתי לו, אז אתה לא יודע מה זה בזאת החרדה שלך, אז כאילו... לא, לא, נניח, נניח שיש לו חרדה, תביני, החרדה היא מהספק. אם הוא היה בטוח שיקרה הדבר הרע שהוא חושב שיקרה, אולי היה חרד ממנו. אתה משכנע אותו שיש לו בעיה במערכת העצבים? אנשים יותר טיפשים ממה שנדמה להם. אנשים יותר טיפשים ממה שנדמה להם. בן אדם יש לו עכשיו מיליארד דולר. בסדר, יש לו מיליארד דולר, ועכשיו המיליארד דולר הזה נמצא בבורסה. נמצא בבורסה בזיגזגים. ועכשיו, הוא בחרדה, האם אני אאבד חצי מיליארד או לא? עכשיו, זה פסיכי, כי יש לך חצי מיליארד, מה אתה בחרדה? האם תאבד חצי, יש לך חצי מיליארד, זה לא 500 מיליון דולר, אפשר עדיין לחיות אותם טוב. אבל הוא בחרדה. עכשיו, אם היו אומרים לו בטוח
שהוא יאבד את ה-500, את החצי מיליארד, הוא היה נרגע. אם אומרים לו בטוח שהוא לא יאבד, הוא גם היה נרגע. עכשיו, ובכל זאת הוא בחרדה. אז מה, הוא נרגע אם אומרים לו שהוא יאבד את החצי מיליון? אם הוא היה יודע בוודאות מוחלט שהוא יאבד, הוא נרגע. הוא עומד, הבנתי. זה נרגע אותו. כבר הבנתי. הוא כבר חי בעתיד, כי אם נגיד, טוב, תאבד, טוב, בסדר, אז יש לי עכשיו חצי מיליארד, בוא נתקדם קדימה. אז אם אתה חולה מסרטן, אז עכשיו הוא כבר רגוע? לא, אני רק בא לחדד פה משהו, יש פה משהו מאוד לא ברור. כי אם היה בטוח לו שהוא יאבד את הכסף, הוא היה רגוע. אם היה בטוח לו שהוא לא יאבד את הכסף, הוא גם היה רגוע. אז איך יכול להיות שכשהוא לא יודע הוא לחוץ? יש פה שאלה מאוד רצינית, איך יכול להיות? הרי אם היו אומרים לו שהוא בטוח יאבד את הכסף, הוא כבר היה חי אומר, טוב, נגיד שבן אדם יש לו חצי מיליארד והוא איבד חצי, מה הוא עושה? ממשיך הלאה את החיים, נכון? ממשיך הלאה, אוקיי, לוקח לו שבוע להתרגל, ממשיך הלאה. נגיד לו, תקשיב, אתה בטוח מאבד את הכסף. אוקיי, אז ייקח לו שבוע להתרגל וממשיך הלאה. אבל איך יכול להיות שכשהוא יודע שהוא יאבד את הכסף, הוא לא בחרדה? כי יש לו ידיעה, ככה אין לו ידיעה, ואז הוא נכנס לדמיונות. אבל יש פה שאלה מאוד רצינית במהות, במהות העניין. שהוא מעניין, שהוא ימות. לא, שהוא יאבד את ה... לא, אני מדברת על הכסף עכשיו. הוא יאבד את הכסף? כן, שהוא יאבד, ואיך הוא ישמור את זה, אני שואל שאלה אחרת, יש פה שאלה מאוד רצינית, איך הבן אדם נכנס לחרדה? הרי שתי האפשרויות טובות עבורו, אז ממה אתה חרד? החרדה היא מזה שאתה לא יודע, זה אדם כל כך טיפש, שיש לו שתי אפשרויות טובות, אבל בגלל שהוא לא יודע מה יהיה, אז הוא חרד. מה שאני בא להגיד, אותו בן אדם, נגיד, שעכשיו נמצא את זה בחרדה, אם הוא היה יודע בוודאות שיש לו מחלה מערכת העצבים, הוא היה נרגע. יש לך מחלה, נרגע, זהו, יש מחלה, מה לעשות? אבל לא ידיע אם יש מחלה מטרידה פה, אלא אם יש מה לעשות או אין מה לעשות. אותו דבר. הפעולה שלו, הוא לא יודע איך לפעול. אם הוא היה יודע בוודאות... הוא לא מסכים להיות בשקט. אם הוא היה יודע בוודאות שאין מה לעשות, הוא היה רגוע. נכון. אם הוא היה יודע... איך זה יכול להיות? אבל אין מה לעשות, אבל אתה יודע, אם אתה יודע, אם היית יודע במוחלטות שאין מה לעשות, גם היית רגוע. נכון, אבל אתה לא חי מוות, אתה חי שכאילו מרגע לרגע אתה אמור או רוצה, אני לא יודעת בדיוק איפה זה עומד, לעשות משהו. שזה לא נכון. זה הבעיה. זה בעיה, לך תשכנע שאתה חי בלי למות. אני למזלי לא צריך לשכנע אותו, הוא זה שסובל. לא, אבל רגע...